אנחנו נלמד היום על חוק הפילוג בכפל וחילוק. אני כאן, פיתרו את התרגילים בעזרת חוק הפילוג. ומה כתבנו כאן? כדי להקל על פתרון התרגיל, נפרק את המספר הגדול, זה אצלנו המספר הגדול, ליחידות, עשרות ולמאות וכדומה, ונכפול כל אחד מהם במספר הקטן. זה המספר הקטן. זה המספר הקטן. כן? אז בואו נראה מה אנחנו עושים. 632 כפול 5. יש אפשרות, בגלל חוק החילוף, לכתוב אותו גם 5 כפול 632, על מנת שזה ייראה לנו יותר ברור ויותר קל. אז 5 כפול את המספר 632, נפתח סוגריים, אנחנו יכולים לפרק ל-600 ועוד 30 ועוד 2. נכון? למדנו את זה, זה המבנה העשרוני שלו. ואז יהיה לנו מאוד פשוט לעשות ככה. מה אומר חוק הפילוג? נכפיל 5 ב-600 ועוד נכפיל 5 ב-30 ועוד נכפיל 5 ב-2. נחבר את כולם, זה שווה ל, נכתוב פה, 5 כפול 600 ועוד 5 כפול 30 ועוד 5 כפול 2, וזה שווה. בואו נחשב את זה בצד. 600 כפול 5. המספר הגדול אני תמיד שמה למעלה, והרבה יותר פשוט כשפותרים בטור כפל, אז הרבה יותר פשוט לחשב את זה ככה. 600 כפול 5. 5 כפול 0, 0. 5 כפול 0, 0. 5 כפול 6, 30. אז זה 3,000. הנה, זה 3,000. בואו נחשב עכשיו. 5 כפול 30, נכתוב 30 כפול 5. 5 כפול 0, 0. 5 כפול 3, 15. 150, הנה. 150. סליחה, זה 3,000. אנחנו שכחנו את ה-0, זה חשוב מאוד. זה 3,000. ופה 5 כפול 2, זה 10. אז מה יש לנו פה? 3,000, נכון? ועוד 150. ועוד 10, וזה שווה, בואו נעשה את זה בצד, 3,000 ועוד 150 ועוד 10. 0 ועוד 0 ועוד 0 זה 0, 0 ועוד 5 זה 5 ועוד 1 זה 6, 0 ועוד 1 זה 1 ו3 ועוד כלום. אז יצא לנו 3,160, שזאת התשובה של התרגיל, ופתרנו אותו בעזרת חוק הפילוג. עכשיו, יש לנו 7 כפול 48. אז בואו נראה למה אפשר לפרק את 48, כי הוא המספר הגדול, ואמרנו שאנחנו מחלקים את הגדול. 7 כפול, נפתח סוגריים, 48 זה 40 ועוד 8. נכון? אז כמה זה? איך אנחנו עושים את זה? אמרנו שנעשה 7 כפול 40 ועוד 7 כפול 8. אז נכתוב את זה. 7 כפול 40 ועוד 7 כפול 8. וזה שווה. למה זה שווה? דרך אגב, יש עוד אפשרות לעשות את זה. את התרגיל הזה בדרך הרבה יותר קלה, אבל תכף נראה אותה. קודם כל, נראה את הדרך שהתחלנו בה. כן? אז מה אמרנו? מה יש לנו כאן? מה אנחנו עושים עכשיו? פה יש לנו 7 כפול 40. זה 7 כפול 40.
זה שווה ל-280, בואו נראה בצד איך אנחנו עושים את זה. 40 כפול 7. 7 כפול 0 זה 0, 7 כפול 4 זה 28, וזה מה שקיבלנו פה, 280. ועכשיו, מה שאלו אותנו? 7 כפול 8. למה? 7 כפול 8, למה זה שווה? אנחנו יודעים מלוח הכפל שזה שווה ל-56. ועכשיו, כמה זה 280 ועוד 56? 0 ועוד 6 זה 6, 8 ועוד 5 זה 13, 1 ועוד 2 זה 3, יצא 336. זאת התשובה שלנו. יש אבל אפשרות לעשות את זה בעוד דרך, בגלל שהמספר 48 הוא כל כך קרוב ל-50, אז אפשר לעשות את זה 7 כפול, במקום 48 נכתוב 50 פחות 2, וזה אותו דבר, גם פחות אפשר לעשות אותו דבר. זה יהיה לנו 7 כפול 50 ופחות 7 כפול 2. בואו נראה כמה זה. זה יהיה 7 כפול 50 פחות 7 כפול 2, וזה שווה 7 כפול 50 זה 350 פחות 7 כפול 2 זה 14, וזה שווה 336. פשוט דרך אחרת קיבלנו את אותה תוצאה, אבל בדרך אחרת שהיא נחשבת ליותר קלה, אבל כל אחד עם מה שהוא חושב איזה דרך יותר קלה לו. עכשיו אומרים לנו 48 כפול 30, להשתמש בחוק הפילוג, יש לנו פה את השלושים הזה, יש לנו פה את אותו שלושים, ויש לנו פה אותו שלושים. עכשיו, פה יש לנו, ניקח צבע אחר, אז זה יותר ברור, יש לנו פה את השמונה, וגם פה יש לנו את השמונה. אז מה נשאר לנו? פה 40. כי 30, אם היינו צריכים לפתור את זה, 48 שווה בדרך הרגילה שווה ל-40 ועוד 8, נכון? ו-48 כפול 30 שווה ל-30 כפול 48, שזה שווה ל-30 כפול 40 ועוד 8. ואז אמרנו, איך עושים את זה? זה חוק הפילוג, זה שווה ל-30 כפול 40 ועוד 30 כפול 8, וזה בדיוק מה ששאלו אותנו. זאת החוליה החסרה. נעבור הלאה. פיתרו את התרגילים בעזרת חוק הפילוג, אבל הפעם יש לנו תרגילי חילוק ולא תרגילי כפל, אבל זה אותו דבר. אנחנו רוצים לפרק את המספר 112 לשני מספרים שמתחלקים ב-8. אנחנו יודעים ש-80 מתחלק ב-8, כי 8 כפול 10 זה 80, נכון? אבל אנחנו צריכים להוסיף ל-80 האלה, כמה צריך להוסיף ל-80 כדי להגיע ל-112, אז נעשה 112 פחות 80. 2 פחות 0 זה 2, 11 פחות 8 זה 3. אז אנחנו יודעים ש-80 ועוד 32 זה 112. זה מה שכתוב לנו פה. אז איך נעשה את זה? נכתוב 80 ועוד 32, וכל זה לחלק ל-8, וזה שווה 80 לחלק ל-8 ועוד 32 לחלק ל-8. ולמה זה שווה? זה שווה ל-10, זה שווה ל-4, וזה שווה ל-10 ועוד 4, שווה 14. וזאת התשובה שלנו. נעבור הלאה. 96.
לחלק ל-4. 96 הוא מאוד מאוד קרוב ל-100. ולכן, 96 שווה ל-100 פחות 4. ואז אני כותבת, במקום 96 לחלק ל-4, 100 פחות 4 לחלק ל-4. ואני יודעת ששני המספרים האלה מתחלקים ב-4. 100 לחלק ל-4 פחות 4 לחלק ל-4. נכון, הם מתחלקים 100 לחלק ל-4, אנחנו יודעים שזה 25. 4 לחלק ל-4 זה 1. וזה שווה ל-25 פחות 1, שזה שווה ל-24. 100 לחלק ל-4 שווה ל-25, אם אתם לא יודעים, אז אפשר לעשות את זה בצד, 100 לחלק ל-4. כמה פעמים 4 נכנס ב-10? פעמיים, 2 כפול 4 זה 8, 10 פחות 8 זה 2, מורידים את ה-0, 4 נכנס ב-20, 5 פעמים. 5 כפול 4 זה 20, 20 פחות 20 זה 0. נעבור הלאה. ומה אומרים לנו? ירון אינו יודע כיצד לחשב את התרגיל 7 כפול 29, אבל הוא יודע לחשב את התרגילים האלה. הנה, אומרים לנו. כיצד הוא יכול בעזרת התרגילים האלה לחשב את התרגיל 29 כפול 7? אז בואו נראה. אנחנו יכולים לרשום 29 כ-30 פחות 1, נכון? ואז את התרגיל 29 כפול 7 בצורת 30 פחות 1 בסוגריים כפול 7. וזה חוק הפילוג, למדנו אותו. 7 כפול 30 פחות 7 כפול 1, אז זה שווה ל-7 כפול 30 פחות 7 כפול 1. 7 כפול 30, נעשה פה בצד, 30 כפול 7 זה אותו דבר, 7 כפול 0 זה 0, 7 כפול 3 זה 21, אז פה זה יהיה לנו 210. 7 כפול 1 זה 7, זה שווה ל-210 פחות 7. כמה זה שווה 210 פחות 7? 203, נכון? אוקיי, אנחנו יכולים גם לנסות לפתור את זה בדרך נוספת. נעלה קצת 29, בואו נשנה את הצבע וזה אז יהיה לנו יותר ברור. 29 כפול 7 שווה ל-20 ועוד 9 כפול 7, וזה שווה, כן, אמרנו כמו קודם, חוק הפילוג, 7 כפול 20, זה נתון לנו פה, ועוד 7 כפול 9, שזה נתון לנו פה. אז 7 כפול 20 נתון לנו שזה 140, 7 כפול 9 נתון לנו שזה 63, זה יהיה שווה ל-140 ועוד 63, וזה שווה בדיוק למה שיצא פה, אותו דבר. וסיימנו את חוק הפילוג בכפל וחילוק, ואני מקווה שזה מובן. אם לא, תחזרו אל החומר, זה תמיד עוזר, ונתראה בשיעור הבא.